הוא גם מגרמניה? יש לך סקביאס. סקביאס? כמו בצבא כזה? ההדבקה הכי נפוצה היא דרך מגע מיני. לכן זו גם נקראת מחלת מין. גרי, את לא מבינה איזה נורא זה. כזה מביך גם, כאילו... אולי זה סימן. סתם איזה מישהו הדביק אותי בחרא הזה חיים שלי, אני איתך בזה. נכין ארוחות ונתמסטל מלא. אתה תעבור את זה.